ניכר היה שראש הממשלה נתניהו התכונן היטב לשעת השאלות שהתקיימה היום במליאת הכנסת לראשונה בהשתתפותו, ובייחוד לשאלה אחת. פורסם כי נבדק חשד שנעשה שימוש בדרכון עם שם בדוי שהנפיק המוסד עבור הבן שלך, יאיר נתניהו, לפתיחת חשבון בנק בפנמה, אליו הוזרמו מאות אלפי דולרים. האם אכן הונפק דרכון עם שם בדוי לבנך, יאיר נתניהו? באילו מצבים ולמי אזרחים יכולים לפנות להנפיק דרכון עם שם בדוי? ובנוסף, כיצד הדבר משפיע על תפקודך? חבר הכנסת מיקי זוהר, לא דרכון, לא פנמה, לא חשבון ולא כלום. בבלת מוחלט. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם, יש כל כך הרבה שיטפון של אבלים, של שטויות, של המצאות, של שקרים. עוד לפני שראש הממשלה עלה לדוכן, דרשו ממנו חברי הכנסת לפזר את הערפל שיצרו שלל הפרסומים ברשת. לפי אותם פרסומים זרים, הסיבות אשר בגינן מתנהלת נגדך חקירת משטרה הן מאוד חמורות. האם יש אמת בפרשת הון, דרכון, עולם תחתון? כך הוא השיב ליריביו באופוזיציה וגם בבית. אל תמהרו לתפור חליפות. הייתי אומר, עיצרו את החייטים. בכלל עצה טובה. דבר לחלל. וגם במקרה הזה אין אש, אין אשן, יש אוויר חם. תן לי לצטט לך את עצמך מהתקופה שעוד לא היית ראש ממשלה. אמרת בריאיון שאתה ביקשת להכניס את הסעיף שראש ממשלה לא יוכל לכהן יותר משתי קדנציות. אמרת, אם לא תעשה את זה בקדנציה הראשונה, אולי תעשה מה שצריך בקדנציה השנייה, אבל יותר מזה אתה לא צריך. את בעצם רוטנת על כך שאני פה. אני לא פה כי אני ממנה את עצמי. מישהו ממנה אותי. עזבתי אחרי קדנציה אחת. אני אמרתי את הדברים שהייתה בחירה ישירה, וקיוויתי שיהיה גם את הכוח של בחירה ישירה. ונבחרתי בבחירה ישירה. וגילינו מהר מאוד מה אפשר לעשות שם ואי אפשר לעשות שם. והבוחרים שלחו אותי הביתה, מה לעשות, קורה. אחר כך הם ביקשו שאני אחזור. וחזרתי, והם ביקשו עוד פעם שאני אחזור, וחזרתי, והם ביקשו עוד פעם שאחזור, וחזרתי. עכשיו אני אגיד לך, אני רוצה להגיד לך משהו. לא אני קובע מי ילך ומי יבוא, וגם לא את. הציבור קובע. הוא קבע, חברת הכנסת מיכאלי, שאני אעמוד פה ואת תשבי שם. ולהערכתי, המוצקה, זה לא עומד להשתנות. גם היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, שהופיע היום בוועדת החוקה של הכנסת, מצא את עצמו מול מבול של שאלות. מדוע הוא מסתפק בבדיקה נגד ראש הממשלה ולא עובר לחקירה? והאם יאשר כזו במידת הצורך, למרות הקרבה בינו לבין ראש הממשלה נתניהו? יש משמעות לחקירה. פותח חקירה לשר ראש הממשלה, זה לא דבר קל בעיניי, דבר קשה. קשה מאוד בעיניי. אבל אם צריך, עושים את זה. אין לי בעיה, אבל אני רק אומר, בוא נראה שיש חסד סביר, שיש מצבים שאני לא, עוד לא שם, אבל יש פוטנציאל שאני אהיה שם. עכשיו יגידו לא לבדוק, אוקיי, אז אני לא לבדוק. אני חושב שזה טעות, צריכים לברר את זה. האופוזיציה קיוותה להביך את ראש הממשלה, לדחוק אותו לפינה, אבל ממרום 10 שנות שלטונו במצטבר, הוא צלח את זה יחסית בקלות. הוא כבר מורגל בשאלות קשות, לפחות במליאת הכנסת.